טוב, בוא נדבר על נישואים וגירושים. סבבה. הדובר הראשון שלנו זה דוקטור אבישלום וסטרייך, הוא מרצה בכיר במרכז האקדמי למשפט ועסקים ברמת גן, ועמית מחקר במרכז פוגו במכון הרטמן. היה פה אורח בהרווארד ובברנדייס. הוא עושה כאן בעיקר בהפקת קידושים ודברים כאלה. בבקשה. אחר צהריים טובים לכל השורדים, השורדות. אמרתי, השורדות. התרחקתי מהמיקרופון במיוחד. המשפט העברי, ההלכה, היא בוודאי תופעה חברתית, תופעה היסטורית. אני לא חושב שבציבור הנוכחי יש על מה לדון, על מה להתווכח. השאלה המאתגרת היא איך בדיוק אנחנו עומדים על ההקשר ההיסטורי, איך אנחנו עומדים על אותה היסטוריות של ההלכה. אני אצטט פסקה, משפט קצר, מתוך יעקב כץ בכל של שבת, שאומר כך, שלוש סיטואציות של פסיקה, אחת מול נוהג מקובל, שנייה עיונית גרידה, שלישית הלכה למעשה אך לכתחילה, מוצגות כאן כמעין אף טיפוסים אידיאליים. כלומר, כשאנחנו ניגשים לפסיקה, הפסיקה יכולה להיות פסיקה שמתמודדת עם מציאות חברתית מסוימת, ואם אנחנו מסתכלים על זה בפרספקטיבה היסטורית, אז זה כמובן היסטוריה, ואז הפסיקה היא איזושהי תוצר של אותו נוהג מקובל. לפעמים יכול להיות שהפסיקה, שהעיון ההלכתי הוא עיון עיוני גרידה, וגם זה כנראה קורה למרות שנמצאים במסגרות עיוניות היסטוריות. וההיבט השלישי הוא הלכה למעשה אך לכתחילה. כלומר, לפעמים ההלכה היא זו שמעצבת את החברה, מעצבת את ההיסטוריה. רק כאנלוגיה, מי שמכיר או מכירה את הכתיבה של מרדנר על משפט ותרבות, אז זו בדיוק בפרק המבוא, פרק שמציג מה זה משפט ותרבות, זו בדיוק ההבחנה שהוא עושה בעניין היחס בין משפט לתרבות, שבהקשר שלנו זה משפט והיסטוריה. זאת אומרת, אפשרות אחת, המשפט כמעצב את התרבות, אפשרות שנייה, התרבות כמעצבת את המשפט, ואפשרות שלישית, המשפט כמערכת תרבותית נבדלת. בדרך כלל, אז כשאנחנו רוצים לשאול האם נושא מסוים הוא נושא היסטורי, אז אנחנו צריכים לעמוד על שלוש הסיטואציות של הפסיקה שיעקב כץ מתאר. אנחנו צריכים לראות אם באמת יש פה תגובה לאירוע מסוים, יש בו פסיקה שיוצרת אירוע מסוים או משהו עיוני גרידה. המקרה שלנו, המקרה שאני רוצה לדבר עליו, הוא מקרה שמוסיף סיטואציה רביעית. מקרה שבו המקור הוא דווקא מקור היסטורי, אבל הפעולה הפסיקתית, הפעולה ההלכתית, היא מבקשת להוציא אותו מההיסטוריות שלו. זו בדיוק השאלה. עד כמה המקור צריך לראות אותו בראייה היסטורית, מנקודת מבט היסטורית, או שאנחנו באמת מצליחים לבודד אותו, לא לבודד אותו, מצליחים לנקות אותו ולהפוך אותו למקור פוזיטיבי, הלכתי, אם אפשר לקרוא לזה רגיל. הדיון יהיה סביב תקנת טוליטולה. אני אומר כמה מילים על תקנת טוליטולה, אני אדבר על ההקשר העכשווי שבה הדברים מיישמים מנקודת המבט שאנחנו נעסוק בה, ואז נחזור באמת לדיון בשאלה מה הן אותן משמעויות של ניתוק ההיסטוריות של ההלכה או טשטוש ההיסטוריות של ההלכה בהקשר הזה. תקנת טוליטולה, כמו תקנות רבות אחרות, עסקו בעניינים שנוגעים בענייני ממון, ענייני ירושה, בין בעל אשתו והמשפחה שמסביב. לפי דין תורה, ממש ממש בקצרה, לפי דין תורה הבעל יורש את אשתו, האישה מאידך זכאית לכתובתה, אבל יש מצבים שבהם הדין הזה הוא דין שיוצר איזושהי תחושה של אי צדק, לפחות מצד אלה שמפסידים את הכסף, שזה בדרך כלל התחושה שלהם, של מי שמפסיד, וזה בעיקר כשהצדדים נפרדים, במקרה של מוות לרוב, או רוב העיסוק של התקנות, אחרי זמן קצר של נישואין, בלי יורש, בלי המשך. חכמים דרשו את הפסוק בכללות, פרשת כי תבוא, שוחט תבוח לעיניך ולא תאכל ממנו, שזה סוג של כללה, של חוסר יכולת לממש את הנכסים, כמה שמתייחס לאדם שמשיא את ביתו, נותן לה נדוניה מאוד מאוד גדולה, ואז הבת הולכת לעולמה, וכמו שאמרנו, לפי דין תורה,
הבעל יורש את כל הנכסים, בעצם שורחת הרוח לעיניך, אבל אתה לא יכול, לאכול ממנו. כך גם מהצד השני, אם הבעל נפטר בגיל צעיר, בשלב מוקדם, ואין יורשים אחרים, או גם אם יש, אבל היורשים, היעדר היורשים האחרים מונע את הכסף מלעבור הלאה, ואם הבעל נפטר בגיל מוקדם, האישה מקבלת את כל כתובתה, כל תוספת הכתובה, ולמעשה כל רכושו של הבעל ושל משפחתו יורד לטמיון או עובר לידיים אחרות. צריך לזכור בעניין הזה שהכתובה, מה שרשום בכתובה, זה לאו דווקא נכסים ממשיים שניתנו בפועל מהבעל לאישה או מהאישה לבעל, והבעל רשם אותם בכתובה, אלא כולל גם הרבה מאוד התחייבויות שהן מעבר למה שניתן בפועל. כך שאם, שוב, אם הבעל הולך לעולמו והאישה מקבלת סכומי עתק, יש בזה הפסד לצד המשפחה של הבעל. אז בדרך כלל התקנות עוסקות בענייני מוות וירושה, יש את זה מקבילות גם בתקנות אחרות. אני מדבר על תקנות טוליטולה, שתוקנו בעיר טולדו, בספרד. יש תקנות פחות או יותר מאותו זמן, מהאזור הצרפתי אשכנזי, מכירים את תקנות רבנותם, תקנות שום בעניינים הללו, מאות 12, 13, 14, כולם עסקו פחות או יותר סביב אותם נושאים, סביב אותם דיונים. נקודה אחת בתקנות הביטול כפי שנשתמרה אצלנו, עוסקת גם במקרה של גירושים, וזה מופיע בטור, הדברים מופיעים בטור כחלק מהציטוט של הטור של תקנות טוליטולה. הטור מביא את מכלול התקנות, לחלקן יש מקבילות, פרסמו חלק מהדברים פרסם משרג אברמסון, חלק פרסם אהרון שווקה, וגם אחרים עסקו בהם. דווקא הקטע הזה שעוסק בגירושים ברובו הגדול אין לו מקבילות למיטב ידיעתי, זאת אומרת לא נמצא בכתבי יד, אלא אנחנו ניזונים רק דרך המקור של הטור, וצריך לזכור שהמקור הזה הוא מתורגם מערבית, ולכן השפה היא שפה מעט קשה. אז זה עוסק בגירושין, אבל בעצם הסיטואציה היא אותה סיטואציה. מצב של פירוד, שבו אנחנו לא רוצים לחזור ללכת לדין המקורי של האישה נגיד מקבלת סכומי עתק בכתובה, או הבעל מקבל נכסים של האישה, אם זה רלוונטי, כדי למנוע הפסדים למשפחה. הוא כותב בטור כך, אתם יכולים לראות את המקור עצמו לפניכם. מי שהיא טובת לבעלה לגרשה ויצאו הגירושים ממנה, כלומר היא זו שיוזמת את הגירושים, אין לה מן הדין לגבות זולתו מה שהיא טוענת והתברר מסכום נדוניתה. כלומר אישה שטובת גירושים, שהיא זו שיוזמת את הגירושים, לא מקבלת שום דבר מעבר לנדוניה, דיינו מעבר למה שהיא הביאה בפועל לנישואין, היא לא מקבלת את כל מה שרשום לה בכתובה, כמו שמפורט אחר כך. ובהמשך, הצד השני, אם תבערו גירושין, אינו יכול לגרשה אלא לרצונה, או לאחר שיפרה לה כל סכום כתובתה, העיקר הוא נדוניה ותוספת ומתנת כתובתה, בין שתהיה הנדוניה אמיתית או לא. כלומר, הצד השני הוא, הצד השני הוא מצב שבו הבעל הוא זה שיוזם את הגירושין, ואז אנחנו אומרים, שהבעל מחויב לשלם לה את כל תשלומי הממון, את כל הכספים שהוא מתחייב אליהם, גם כספים שהם נאמרו כהתחייבות לשופרא דשטרא, התחייבות סמלית גרידא, בלי באמת איזושהי משמעות ריאלית, את הכל הבעל חייב לשלם. אלה שני הצדדים בעניין גירושין, שכאמור הטור מביא, על בסיס אותן תקנות. על פניו זה לא בהכרח רלוונטי, בוודאי החלק הראשון של התקנה לא כל כך רלוונטי אם אנחנו לא יכולים לדבר על מצב שבו האישה אכן זכאית לגירושים. כי אם, כמו שאנחנו הרבה פעמים מציירים את הדברים בינינו, אם זכות האישה לגירושים איננה קיימת, אז ממילא כל הדיון כאן הוא לא רלוונטי, רק הדיון בצד השני. אבל הנקודה היא שבאופן, באופן מאוד מעניין, הדברים הופכים להיות רלוונטיים במציאות הישראלית, במציאות שלנו כאן בארץ, וזה בעקבות תהליכים בעיניי, בעיני אחרים, מרתקים שקורים בבתי הדין הרבניים, פחות ניתנת להם תעודה, אני מקווה שככל שתגבר טבעה בעניין כן תינתן להם תעודה, ואלה תהליכים שאני אזכיר עכשיו בקצרה, תהליכים שהשורה התחתונה שלהם היא זכות האישה לתבוע גירושין, גם לקבל את הגירושין, נעשית זכות מוכרת, הולכת ומתקבלת בעיני רבים מבתי הדין הרבניים. כתבתי על כך בחיבור שנקרא זכות לגירושין, עמיחי ירזין ושי זיברבר כתבו על זה,
בעניין הבן ירוחם, שמיד אני אזכיר אותו שוב כאמור בקצרה. אנחנו עובדים על זה גם מכיוונים אחרים, כך שאני חושב שהדברים הם מבוססים מאוד. אם מעוניינים להתווכח על התזה, זה לא התזה של ההצעה הנוכחית, אבל אני בהחלט אשמח להתווכח על כך בהזדמנויות כאלה או אחרות. מה כולל השינוי? יש לא מעט מקורות בהלכה שמצדיקים את אפשרות האישה לתבוע את גירושיה. המפורסם שבהם כנראה, לפחות בשנים האחרונות, זה רבנו ירוחם, שאומר שאם שני הצדדים מורדים זה על זה, אז אנחנו ממתינים 12 חודשים, ובקטע המודגש, לאחר שנה כופין אותו לגרש, והפסיד התוספת, וכל מי דייהיב לה, מדילי, דעדת על המשקל וממפק לא ייהיב לה. כלומר, אחרי שנה, אחרי 12 חודשים, האישה הזכאית לגירושין, ושימו לב, לא מדברים פה על מקרה שיש עילות גירושין קלאסיות, מקרה שאני יודע מה הבעל הוא מקמץ או בעל פוליפוס, ואפילו לא מקרים שהם שייכים עוד לעילות המאוחרות יותר, אלא סתם מקרה שבו יש סכסוך בין בני הזוג, כמו מקרה קלאסי, שהבעל והאישה אינם מעוניינים זה בזה, והאישה במקרה הזה תהיה זכאית לגירושין. עכשיו, המקור הזה, עד כמה שזה מפתיע לשמוע, המקור שנעשה מאוד נפוץ בפסיקת בתי הדין הרבניים היום, בתי הדין משתמשים בו, יש כאלה לאחרונה, ממש בימים האחרונים, פורסם עוד פסק דין שבו בית הדין מגדיר את ההזדקקות, את ההסתמכות על רבנו ירוחם כדבר שהוא פשוט בין בתי הדין הרבניים לחיוב או לכפייה. עוד מקור זה רבי חיים פלאג'י, הוא קצת שונה, אבל לא ניכנס לזה כאן. רבי חיים פלאג'י בסוף המקור ימתינו עד זמן חי חודשים. לשתי שורות למעלה, אם יארע איזה מחלוקת בין איש לאשתו, וכבר נלאו לתווך השלום ואין להם תקנה, ימתינו עד זמן חי חודשים, ואם בינם לשמיים נראה לבינים שלא יש תקווה לשום שלום בבני הזוג, אזי יפרידו הזוג ויחופו אותם לתת גט עד שיאמרו רוצה אני בדבר האמור. כלומר הדברים הם מפורשים, אבל יותר מני שהדברים מפורשים, הדברים הם נעשה בהם שימוש בבתי הדין הרבניים, לא רק ברבנו ירוחם ורבי חיים פלאג'י, אלא גם בעילה אחרת, עילת המורדת, על בסיס התפיסה שמאפשרת תביעת אישה, מה שמכונה מורדת, כאשר יש לה המטלה מבוררת, או לאו דווקא כאשר יש לה המטלה מבוררת, אפשר לראות את הדברים בדברי הרב ונדנברג שמונחים לפניכם. התוצאה היא תוצאה שבה בהרבה מאוד בתי דין, התפיסה שהולכת ומתבססת היא תפיסה של תפיסה מתונה של גירושין ללא אשם, כלומר לא צריך דווקא עילה קונקרטית כדי להתגרש. יש להניח שהשינויים האלו, המעבר לתפיסה הזאת נובע במידה רבה מהמפגש עם החברה, מהמפגש עם שינויים סביבתיים, אבל הוא לא נעשה, וזו נקודה חשובה לדיון שלנו, הוא לא נעשה ב-100%. מה זאת אומרת? זה אין כאן אימוץ מלא של בתי הדין הרבניים, של תפיסות אזרחיות של גירושין, תפיסות אזרחיות של גירושין ללא אשם, שמדברות על פרידה נקייה וחוסר השפעה מוחלט של שיקולי אשם בפרידה בין בני הזוג. מכיוון שבאופן מסורתי בהלכה יש השפעה לשיקולי אשם, בוודאי על גירושין, וזה אמרנו קצת מתרכך, אבל אם לא על גירושין, על ענייני חלוקת הרכוש, על ענייני הממון. מזונות הם תלויים באשם, הכתובה תלויה במידה רבה באשם. וכאשר אני מדבר על שינוי שיש בתוך בית הדין הרבני, אז חשוב להדגיש, השינוי הוא שינוי תהליכי שהוא לא מבטא מהפך של 180 מעלות, הוא לא מבטא שינוי דרמטי שמנער את כל העבר ממנו, אלא סוג של המשכיות. למה כוונת הדברים? כוונת הדברים היא שבית הדין הרבני, יחד עם אימוץ אותה הגישה של גירושין ללא אשם, מבקש גם לבוא ולשמר מעט מתפיסותיו בנוגע להשפעה שיש לאשם בגירושין. וזה בא לידי ביטוי בהיבטים הממוניים. זה בא לידי ביטוי בכך שמנסים בכל זאת לתת, לאפשר איזושהי השפעה לאשם בעניין חלוקת הרכוש, עד כמה זה אפשרי, מנסים לעקוף קצת את הדין האזרחי בעניין מזונות, וגם בענייני כתובה. יש על כך ויכוח בין בתי הדין הרבניים, איך זה בדיוק נעשה, אבל בתוכם ישנה גישה שבאה ואומרת ש
עדיין, למרות האפשרות לבוא ולתת לצדדים, לאפשר לצדדים להתגרש, גם כשאין ביניהם איזושהי עילה מוגדרת, אתם יכולים לראות דוגמה אחת לפניכם, עדיין לשאלה מי זה שאחראי, מי זה שעומד מאחורי הגירושין, תהיה השפעה על שאלת החיוב בכתובה. כאן הרב אבירן יצחק הלוי הוא זה שבא ואומר, ברגע שיש לנו את אותו פירוד שהוא איננו נובע מעילה מסוימת, אז האישה לא מקבלת כתובה, הכתובה היא תלויה אך ורק בביצוע הגירושין על ידי הבעל, בעוד שהרב רפאי בן שמעון בא ואומר, אני תולה את הדברים, אני לא מחבר בין עצם התביעה להפסד הכתובה, אלא רק, אלא תולה את הדברים גם בגורמים, במניעים, כפי שנראה מיד באופן טיפה יותר מוגדר. סליחה, לפני. המקור שראינו קודם, המקור בטור בתקנת טוליטולה, הפך להיות לאחד המקורות המרכזיים בדיון, בשאלה האם באמת יש רלוונטיות להפסד לשאלת האשם בהפסד הכתובה. אם נחזור לטור, לתחילת הדברים, נחזור לטור, אנחנו יכולים לראות את לשונו, מי שהיא תובעת לבעלה לגרשה ויצאו הגירושים ממנה, אין לה מן הדין לגבות זולתו מה שהיא טוענת והתברר מסכום נדוניתה. כלומר, ברגע שיש תביעה שהיא ביוזמת האישה, היא לא זכאית לכתובה. כך משתמע גם מתקנה דומה שמביא התשבץ, תקנה שעוסקת בתקנה שכנראה מעט יותר מאוחרת, תקנות אלג'יר, שבה כותב התשבץ כך, תיקנו שאם יגרש הבעל ברצונו ושלא ברצונה, שיפרע לה כל הכתוב בשטר כתובה. אך אם לא יהיו הגירושים ברצונו ושלא ברצונה, אלא תוספת כלל. כלומר, אם הגירושים הם לא יוזמה מלאה, יוזמה חד משמעית של הבעל, אז בעצם האישה איננה זכאית לכתובה. אבל, כמו שציינתי, במסגרת אותה מהפכה עדיין צריך לבוא ולתת, או לפחות לפי חלק מהגישות בבתי הדין, יש עדיין מקום לשיקולי האשם, אנחנו רוצים לתת ביטוי לשיקולי האשם, וכאן בא המשחק הפרשני בתוך אותה תקנה, בתוך תקנת טוליטולה. באים חלק מהדיינים, וכדוגמה לדברים נביא את הרב לוי, ומבקשים להסתמך על לשון התקנה ועל תוקפה של התקנה, כדי לתת ביטוי לרעיון שלהם שהדברים תלויים גם באחריות לגירושים. דבר ראשון כותב הרב לוי בפסק הדין הזה, ועוד אחרים מציינים את אותם דברים. הרב אוריאל לוי, אחד מבאמת חשובי הדיינים, אב בדין בירושלים, חלקכם אולי שמעתם על סיפור העגונה מצפת, שהוא זה שיזם אותו, עמד מאחוריו ודחף אליו, בגלל זה הוא לא הגיע לבית הדין הגדול, אבל הוא באמת עם כתפיים מאוד מאוד רחבות. הוא כותב כך, קודם כל צריך להסתכל על תקנת טוליטולה, לא כתקנה שהיא נועדה רק לזמנה, אלא הלכה פסוקה. מה זאת אומרת הלכה פסוקה? הלכה פסוקה זה אומר שזו הלכה שהיא רלוונטית גם לימינו. אחרי שעשינו את הצעד הזה, ואחרי שהפכנו אותה לרלוונטית גם לימינו, אנחנו צריכים לבוא ויכולים להשתמש בכלים פרשניים כדי לפרש אותה, כדי להתייחס לתקנה מנקודת המבט שאותה הוא רוצה ליישם. וכאן הוא מדייק מהמילים, ויצאו הגירושים ממנה, כדי לבוא ולטעון, שלא מדובר רק במצב שבו האישה תובעת גירושין, בלי קשר לשאלה אני מוטל את האחריות, אלא האישה תובעת גירושין כאשר היא זו גם שיוזמת באופן מהותי את הגירושין. אבל, ונראה את הדברים בשורה התחתונה של דבריו, אמנם, באומרת מאיס עליי, לרבות שיש לה המטלה מבוררת, אינה זכאית לכתובה ותוספת כתובה, אך היינו מפני שהגירושין אינה מחויבי המציאות, אלא יצאו מתוך החלטה לגיטימית של האישה. החלטה היא לגיטימית, אבל היא לא זכאית לתוספת כתובה. מה שאין כן כשהבעל במעשיו קובע המציאות שבה הגירושין אינם נמנעים. כלומר, הבעל, כאשר הוא זה שאחראי לתהליך, אז האישה תהיה זכאית לתוספת כתובה. מה אנחנו מקבלים כאן בשורה התחתונה? אנחנו מקבלים תופעה מאוד מאוד מעניינת. יש תקנה שעסקה בנקודה זמן מסוימת מוגדרת, וגם הייתה לה משמעות מסוימת ומוגדרת, משמעות שאפשר לראות אותה בתקנות דומות, כמו התקנה שמביא התשבץ. מהצד השני, כמה מאות שנים קדימה, ישנה מהפכה, חל איזשהו שינוי בעולם של בתי הדין הרבניים, ואת אותו שינוי, שהוא עצמו, תופעה היסטורית, את אותו שינוי אני צריך לעגן במקורות פוזיטיביים, מקורות שהם כביכול מנותקים
מהקשרים קונקרטיים של זמן ומקום. אז באים הדיינים, לא רק המקור הזה, אני חייב להודות, אבל המקור הזה הוא בהחלט נוכח בדיון, באים הדיינים ואומרים, בוא נעשה את המהלך בצורה הזאת, ננתק את הקנת הוליטולה מאותו הקשר היסטורי קונקרטי, לאחר מכן, בשלב השני, נציע לה איזושהי פרשנות שהיא לא הפרשנות הפשוטה שלה, ודרך אותו מהלך אני אוכל לבוא ולהגיע להישג שאני מבקש להשיג עכשיו במציאות הנוכחית. אז בעיניי יש פה סוג של דיאלקטיקה של חיבור וניתוק מההקשר ההיסטורי של ההלכה. אנחנו נמצאים בתוך תופעה היסטורית, אבל כדי לתת את התוקף לשינוי שקורה היום, אני צריך לנתק משהו מההקשר ההיסטורי שבו נמצא. אז בסיכומו של דבר, בשורה התחתונה של הדברים, היום אנחנו נמצאים תחת תקופה שיש בה מהפך בפסיקה של בתי הדין הרבניים. המהפך הוא לא מלא, המהפך כולל שילוב של מצד אחד שינוי בעילות הגירושים, מצד שני עדיין שילוב של יסודות של השם, וכדי להצדיק את הדברים יש צורך ללכת אחורה למקורות הקדומים, גם אם הם לא מקורות פוזיטיביים קלאסיים, אלא מקורות שנובעים מתקנה מסוימת. כדי לעשות את זה, כדי להשלים את המהלך, צריך להשלים את אותו, את מה שהגדרנו כאן, את הטשטוש של ההיסטוריות של המקור שעליו מתבססים. תודה.